חסי זית שלנו יזם מפעל ציוני רב חשיבות, חפירת חורבות הושה. התגייסו למשימה סטודנטים מאורנים וכמובן גם ילדי הקיבוץ, ויש ממצאים מעניינים, אבנים, אבנים חברים. כידוע הכי כיף זה לחפור בחודשים הכי חמים של הקיץ, אז מי שרוצה להצטרף מוזמן בחום יולי-אוגוסט הבא. יום אחד מגיע טלפון מחסי זית, חופרים באושה. מה, נפט? לא, רק אבנים, מה שנקרא ארכיאולוגיה. המיקום מעבר לכביש 70 מול רמת יוחנן. האתר של אושה נזכר במקורות. כיישוב שאליו עברה הסנהדרין לאחר מרד בר כוכבא. הסנהדרין ישבה לפני כן ביבנה, ולאחר מרד בר כוכבא עברה לאושה, אחרי שהיה חורבן גדול והקהילה היהודית נדחקה בכלל מהאזור של ירושלים, עברה אל הגליל, ואושה היה המקום הראשון שאליו הגיע הסנהדרין. עכשיו, משום שהקיבוצים, אושה, רמת יוחנן, כפר מכבי, הם העורף של האתר הזה, הם דודי וחגית החליטו ליזום את החפירה הזו, והם החליטו לערב גם את הילדים של בית הספר שבו הם מלמדים בחפירה באתר הזה. הרעיון נולד בהכנות בחופש שחגית ואני ישבנו לתכנן את לימודי ההיסטוריה, וראינו שהסיפור על אושה בספר ההיסטוריה, אושה בכלל לא מוזכרת. כמקום שישבה בסנהדרין מוזכרים, ציפורי, מוזכרת בית שערים, אבל אושה בכלל לא קיימת, ואמרנו לעצמנו, לא יהיה כדבר הזה. אנחנו נלמד את הסיפור של הסנהדרין דרך אושה. אבל חוץ מהחפירות, מפינו את זה לתלמידים. יש כאן פינות של בעלי חיים, של צמחים, של טופוגרפיה. והילדים, גם בזה שהם צריכים ללמד עמיתים, את הילדים האחרים שבאים לבקר כאן, וגם בינם לבין עצמם. יש ילדים שפשוט פורחים בזה, שנובלים בכיתה, ופה פורחים ועושים פה דברים בלתי רגילים. כל כיתה ו' מתחילה את השנה בהרצאת מבוא לארכיאולוגיה שרשות העתיקות עושה להם. והם בעצם מסבירים שם את הכללים של החפירה, את התהליך של החפירה, איך חוקרים את הממצאים שנמצאים, והם בהחלט מקבלים בסיס להיות ארכיאולוגים מתחילים. רשות העתיקות נכנסת החל מהרגע הראשון של החפירה פה, משום שכל חפירה מחויבת במציאות של ארכיאולוג. ומצאנו פה באמת מבנה ציבור מאוד מאוד גדול, מאוד מרשים, כמו שאתם יכולים לראות, עם פתח וקירות מאוד רחבים. אולי מבנה הסנהדרין, אולי בית כנסת, ואולי סתם וילה של מישהו, אלוהים יודע. העניין שפה שמים חרסים שבקושי מסתכלים באיזה דלי, הילדים ממש, אתה רואה את ההתלהבות, כי תראי מה מצאתי ותראי, וזה ידית של גלי. מצאתי עצם של שבלול, ויש כמה עצמות קטנות של ציפור. האנשים שעובדים פה הם מחוג של חברים לעץ, זה נקרא. שאותו יזמה המועצה האזורית והיא מממנת אותו. אנחנו נפגשים אחת לשבועיים בימי שישי, קבוצה של מתנדבים מהמועצה. הנה, תראו, איזה ידית מזכוכית. לתלמידי בית ספר זבולון הצטרפו גם סטודנטים לארכיאולוגיה מסמינר אורנים, שעבורם זהו גם לימוד וגם חוויה מעשית. אורנים, פתחנו את ההשתתפות בחפירה כדבר שתורם לסטודנטים שירות לקהילה. הם מקבלים קרדיט של שתי נקודות. דודי היה פעם סטודנט שלי לפני שנים רבות, הוא הגה את הרעיון של החפירות פה בכלל. הוא שאל אותי, כמישהו שמתעניין בנושא מן סתם,
מה אני חושב, אמרתי, זה יהיה דבר יפה מאוד, אם אני יכול להביא סטודנטים לכאן. פרסמנו את זה, עברנו את זה דרך כל המוסדות באורנים. והתוצאה היא, הנה, רואים שניים היום, שזה באמצע יולי, בחום הזה, ובאים לחפור. מעניין, לומדים ארץ ישראל, לומדים גיאוגרפיה. מעניין. אני אוהב את הארץ, אני אוהב את השטח, אני אוהב את הטבע. מעניין אותי. אז מה שם עושים? קודם כל חופרים. שם ריסקו את הזיתים, אחר כך לקחו אותם, את כל החומר התחום הביאו להנה, ופה סחטו אותו. והשמן, הנוזלים, זאת אומרת מים ושמן, או מיץ הזיתים והשמן יצאו החוצה, ואחר כך, מאחר ושמן צף על המים, הפרידו בין השמן והמים. וזה היה כפי הנראה בבורות האלה. העין הבלתי מקצועית שלי, זה כפי נראה היה מתקן לעיבוד אורות. או אולי זה התחיל כבית בד ועבר למתקן. ולמה יש פה מקווה? רגע, עכשיו, מקווה זה כל יישוב יהודי. זאת אומרת, אם אנחנו מחפשים הוכחות לזה שהושה, אושה, יהודית, מקווה זה כבר סימן. למה חושבים? כי המבנה של הבור הזה הוא מבנה של מקווה. יש כללים לבניית מקווה. והמבנה עונה על הכללים של בניית מקווה. זאת, כפי הנראה, המקווה. הייתה פה אבן גדולה שמנעה מהאפר להיכנס. אם מישהו גלגל אותה או שהתגלגלה לבד, אנחנו יודעים. זה הכל היה מכוסה, ואז תוך כדי פינוי גילינו את האבן. עכשיו, פה יש את הטיח שלא נותן למים לחלחל החוצה. המקווה אספה כמובן מי גשמים מלמעלה, שאנחנו לא יודעים מאיפה בדיוק, איזה תעלות הובילו ומאיפה. ויש פה, עוד פעם, כפי הנראה, כפי הנראה, תעלת מסתור למרד בר כוכבא. כפי הנראה. עכשיו, יש פה כאילו מנהרה שהולכת, יש שם פתח של מערה, שזה כפי הנראה מתחבר לשם, ויש פה עוד כמה פתחי מערות שכפי הנראה כולם מקושרים ביחד. החפירות שנמשכות כבר כשש שנים הן רק ההתחלה. והסוף, כמו בכל חפירה, נמצא אי שם בעתיד. מתנדבים, תמיד רצויים, ואפשר לפנות לחסי זית.